שלום, שלום. אם אתה היית בוחר את הדבר הכי לא רציונלי שאתה עצמך עשית בימי חלדך, מהו הדבר הזה? אז אני מתבייש קצת לספר, אבל לפעמים כשאני נוהג, אני משתמש בטלפון בדרכים שעשו, שמסוכן, שטיפשי, שאני מתחרט עליהם, ועשיתי את זה יותר מפעם אחת. גם כאשר הילדים נמצאים באוטו? עם הילדים כמעט אף פעם לא. זה באמת רעיון טוב מאוד להוליד ילדים בסיבה הזאת. האמת היא שכשמסתכלים על הרבה הרגלים גרועים של אנשים, ילדים באמת עוזרים לשיפור הרגלים, והסיבה היא שאנחנו הרבה יותר אידיאולוגים עם הילדים שלנו. אז ילדים היו מאוד משמעותיים בשינוי של הרגלים לגבי חגורות בטיחות. אם אתה זוכר, הקמפיין לכתיפת פרחי בר מושפע מאוד מילדים. וגם הירידה בעישון, הרבה ממנה בארצות הברית, באה בגלל הילדים. אז ילדים זה באמת, אנחנו חושבים על ילדים באופן יותר אידיאולוגי, ולכן אנחנו מתנהגים יותר טוב. הזכרנו את הנושא הזה של הילדים. אם היית הולך דווקא לילדות שלך, עד כמה אתה היית בוחר מתוך סיפור הילדות שלך, איזשהו סיפור, איזשהו רגע שזרק אותך בעומק הדברים עד למסלול החיים שלך כאן ועכשיו, דן? הייתה לי ילדות, ילדתי ברמת השרון, אני יליד 67, שזה היה לפני הרבה זמן, וכשגדלתי היה לי חיים מאוד חופשיים. אני מסתכל על החיים של הילדים היום, אני חושב שהם מאוד עסוקים. הם קצת כמו מנהלים קטנים שרצים ממקום למקום, ואנחנו התרוצצנו וטיפשנו על עצים, מצאנו חיות, דברים כאלה. אז מצד אחד היה לי חיים מאוד, מאוד חופשיים. גם בתקופה שבה הייתי ככה בין 15 עד 17, היה מאוד קל לתפוס טרמפים בארץ. זה היה מקובל, והייתי מטייל ופוגש אנשים. הייתה תקופה באמת מאוד חמה, שהייתה לי תחושה מאוד מחברת להרבה אנשים. לחשוב שאפשר לסמוך על כמעט כל אחד שמסתובב מסביב, זה היה מאוד חשוב. וכמובן גם נפצעתי, שהייתי בן 18, נפצעתי פציעה מאוד קשה, ו... היא השאירה עליי לא רק אותות פיזיים, אבל גם אותות נפשיים, וגם כמובן הרבה תובנות על החיים, גם על דברים טובים וגם על דברים לא כל כך טובים. תאמר לי, דן, איך בדיוק נפצעת? הייתי בנוער עובד ולומד, והכנו הצתות לכתובות אש לחג מעלות. היה איזה מסורת בתקופה בנוער עובד, ככה להציד כתובות אש, והיה בזה חומרים כימיים, והקומונרים הביאו קצת את התאורה, והיו הרבה חומרים כימיים מאוד מסוכנים, ואיכשהו הכל התלקח, לא בדיוק ברור איך, אבל חומרים כימיים זה מסוכן, ולפעמים קוראים דברים רעים, והייתה התפוצצות מאוד גדולה, ואני נחוויתי מאוד קשה מהסיפור הזה. רמת הכאב מ-1 עד 10, דן? כן, זה 10, זאת אומרת, אי אפשר, האמת היא שבהתחלה זה לא נורא כואב, כי כל התאי עצב נשרפים, אז אין העברת כאב, זאת אומרת, זה כואב, אבל זה לא, דווקא הכאבים הגדולים היו כשהתחלתי להבריא קצת, וכמובן טיפולים היו מאוד, מאוד כואבים, ואז זה מאוד מאוד כואב, תקופה מאוד, מאוד ארוכה, שנים. ואתה מצליח לחבר את החוט בין כאבי התופת שאתה מתאר לבין המחקר שלך, את הרציונליות ואת האי-רציונליות ואת נפש האדם לאורך כל כך הרבה שנים? טוב, אז בהתחלה התחלתי באמת לחקור כאב, והתחלתי לחקור את ההחלטות שהחיות עשו בקשר לאיך לטפל בי ואיך להוריד כאב. אחרי זה גם עשיתי מחקר על תרופות נגד כאבים, ומה, תחת איזה תנאים זה עוזר יותר ועוזר פחות, אבל הדבר שבאמת השפיע עליי, אחי, היה תובנה
יש הרבה דברים במערכת הבריאות שעושים לרעת החולה. זאת אומרת, שפשוט לא עוזרים לחולה. ואנשים במערכת הבריאות חושבים שזה הדבר הנכון לעשות, אבל זה פשוט לא. והשאלה הזאת היא שאלה על אינטואיציה. היא שאלה של, אנחנו לפעמים עומדים באיזה צומת ואנחנו אומרים, נראה לנו שזה הצעד הנכון, לנו, לחולים שלנו, לכולם, אבל בעצם זה הצעד הלא נכון. זה הצעד הלא נכון לנו ולא נכון לחולים שלנו. והשאלה הזאת של האינטואיציה, של באיזה מקרים בחיים אנחנו, יש לנו מחשבות ספציפיות על איך העולם מתנהג, ואנחנו פשוט טועים. אם אנחנו טועים, הסיכוי שלנו לתקן משהו מאוד מאוד נמוך. אז התחלתי לחשוב בהרבה אופנים על כל מיני דרכים שבהם אנחנו, יש לנו רעיון על איך החיים מתנהלים, אבל זה לא באמת ככה. למשל, המחקר על רמאות, שאני עושה הרבה שנים, התיאוריה על איך למנוע רמאות זה תיאוריה של נעניש אנשים. זאת אומרת, אנשים חושבים על עלות ותועלת, הם יחשבו על איזה עונש הם יקבלו, אז הם לא יבצעו את הפשע או את הפעילות הלא רצויה, אם רק יהיה עונש מספיק גבוה. מסתבר שזה לא נכון. זאת אומרת, אין התנגדות שזה היה נכון, אבל אמפירית זה לא נכון. אנשים לא חושבים לטווח הארוך, לא חושבים על לא. אנחנו נותנים עונשים כבדים, זה לא משנה את ההתנהגות הרגעית של האנשים. ולכן בכל מיני דרכים צריך לחשוב באמת מה המודל שבאמת מניע אנשים, אם אנחנו רוצים מצד אחד להבין ומצד אחד לחשוב על איך לשפר את מה שאנחנו עושים. אם היית בוחר דן דווקא מתוך הספר המקסים שלך באי רציונליות שעושה חייל בהרבה מאוד שפות ברחבי העולם, ניסוי אחד קטן שהיית רוצה שהיה קורה בסין או בארצות הברית או בגרמניה או בברזיל, ייקח אותו איתו לחיים הפרקטיים. תן לי דוגמה לניסוי אחד כזה. אוקיי, אני אספר לך בשתי דקות ניסוי שבדיוק גמרנו עכשיו ואני מאוד מאוד אוהב אותו. זה ניסוי שבו אנחנו מנסים לעזור לאנשים בקיברה, שזה סלאם בקניה, לחסוך קצת כסף. והסיבה שאנחנו רוצים שהם יחסכו קצת כסף זה שאם יקרה משהו רע, יהיה להם כסף להשתמש בזה. למה? מי שחי מהיד לפה, מה שקורה שכשברגע שקורה משהו רע, למשל אחד הילדים חולה, צריך להלוות כסף. וצריך להלוות כסף בריבית גבוהה, ואז הדברים הולכים ומידרדרים. אז אנחנו רוצים שאנשים יהיה קצת כסף ברזרבה. אז ייצרנו מערכת שבאה לאנשים עם הטלפון, הם יכולים להכניס כסף פנימה, אבל כל ערב בנק השקעות לקח את הכסף, אז אם היו רוצים להוציא את הכסף, צריך לקחת אוטובוס, ללכת לעיר, להגיש בקשה, לקבל את זה. אז קל להכניס וקשה להוציא. ועכשיו לאנשים שונים, נתנו תמריצים שונים לחסוך. היו כאלה בקבוצת ביקורת שלא אמרנו להם כלום. היו כאלה שהזכרנו להם פעם בשבוע. היו כאלה שהזכרנו להם פעם בשבוע כאילו שהתזכורת באה מהילדים שלהם. היי אבא, היי אמא, זה יוסי, כדאי לחסוך. היו כאלה שקיבלו 10% מאץ'. תחסכו עד 100 שילינג, ניתן לכם 10%. 20% מאץ'. היו אנשים שקיבלו את ה-10% או ה-20% בהתחלת השבוע. שמנו את זה לחשבון בהתחלת השבוע, ובגלל הרעיון של שנאת הפסד, אמרנו הם לא ירצו לוותר על זה. אז הם יחסכו יותר. ואמרנו שאם לא יחסכו, ניקח את הכסף חזרה. אז חשבנו שהם לא רוצו להפסיד אותו. והתנאי האחרון היה תנאי שבו נתנו להם מטבע, שאנחנו ייצרנו, ובמטבע היה 24 מספרים חרוטים על מסביב של המטבע, וביקשנו לשים את זה איפשהו בבקתה, וכל שבוע להוציא סכין ולחרוט על השבוע של הסכין הזה, השבוע הספציפי, המספר, שבוע אחד, שבוע שתיים, לחרוט ככה אם הם לא חסכו וככה אם הם חסכו. ומה גילינו? גילינו ש... המערכת עזרה, אזכור יותר טוב, 10% בסוף השבוע יותר טוב, 20% בשבוע זה כמו 10%, כסף בהתחלת השבוע יותר טוב, ילדים זה כמו כסף בהתחלת השבוע, וההפתעה הכי גדולה הייתה המטבע, המטבע הכפילה את החיסכון, ועכשיו השאלה היא למה, מה קרה במטבע שהכפיל את החיסכון, איך זה יכול להיות? עכשיו, אם שניתחנו את הנתונים והסתכלנו על מה אנשים חסכו בכל יום בשבוע, לכולם הזכרנו ביום חמישי. אז ביום חמישי חסכו וקצת ביום שישי. המטבע חסכו גם ביתר הימים. כלומר, המטבע בזה שהייתה משהו פיזי בבקתה שלהם, הזכירה להם חיסכון. תחשוב על הסביבה שלך. מה בסביבה שלך מזכיר לך חיסכון? שום דבר. כל דבר שאתה רואה מזכיר רק להוציא כסף. אז פתאום היה לנו משהו שהזכיר חיסכון. זה דרך אגב מתחבר לעוד מחקר מאוד יפה, שבו פתחו לילדים באופן רנדומלי
אקראי, חשבון חיסכון לאוניברסיטה ביום שהם נולדו. ובגיל 4 בדקו את היכולות הקוגניטיביות והחברתיות של הילדים האלה, וילדים חשבונות חיסכון ביצעו יותר טוב. איך אתה יכול להיות? הילדים יודעים? לא, ההורים יודעים. תחשוב שאתה הורה ופעם בחודש אתה מקבל דיווח שאומר, הילד הזה יש להם חשבון חיסכון לאוניברסיטה. בדרך אגב, היה בחשבון הזה פחות $1,000, לא מספיק כסף לשלם לאוניברסיטה. אבל זה עדיין שאלה של המיינדסט, התפיסה שלנו על מה אנחנו חושבים. אז תחשוב שיש עולם שלם שעליו אנחנו יכולים לחשוב. על מה אנחנו חושבים בכל רגע? לא על הכל. והרבה פעמים לא על הדברים הנכונים. אבל המטבע גרמנו לחשוב, לאנשים קצת יותר לחשוב על דברים שהם צריכים לחשוב. ואפשר לחשוב על הרבה שינויים בחיים מהבחינה הזאת. החיסכון זה סיפור אחד, אבל איזה תזכורות אנחנו מייצרים בחיים שלנו בשביל לבצע באופן יותר מוצלח את מה שאנחנו באמת רוצים. פרופסור דן אריאלי, היה מרתק לארח אותך כאן במפגש שלנו כאן באולפן היוצאים לאור. ולי במשרד יש כמה וזות קטנות עם מטבעות כדי באמת לתזכר גם את הדברים הנוספים שאתה מדבר אליהם בעקבות הניסוי, ואולי בעקבות זה נשים עוד וזה אחת קטנה. יהיה לעונג להיפגש שוב ולעמוד בתקשורת גם כאן באולפן, גם במשרדים לגבי תהליכים משותפים עוד בעולם. תודה רבה לך ונעמוד בתקשורת ביחד. תודה רבה. גם אני, ובשמחה תמיד. תודה רבה לך, פרופסור דן אריאלי. להתראות. להתראות, ביי ביי.